ברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שהצטרפתם אלינו, זה לא מובן מאליו בינינו, תכף נציג לכם מכל חברי הפאנל שהתקבצו, באו במיוחד בשבילכם, אבל קודם, אנחנו עם הדרום, יש התראות צבע אדום ועירותים באשקלון, קובי פינקלר, כתבנו לענייני צבא או פרשננו לענייני צבא, תן לנו דיווח. כן, קודם כל, היו כמה וכמה התראות של צבע אדום, לא היו עירותים, זה אני יכול להגיד לך, ינון, וזה מלמד על כך שיכול להיות שנצפה בהתעד שם, ייתכן גם ש... אוקיי. יכול להיות שהיו גם נפילות בים או בשטח פתוח, בכל מקרה אין נפגעים, גם לא היו עירותים, דבר שמלמד שזה יתכן, שיש שם איזושהי פליטות של אש ונשק קל, שהיא מגבירה ומטריקה, מפליטת מערכת ההזקה של צבע אדום, אוקיי, אז היה צבע אדום, אבל ברוך השם, אין עירותים, גם לא שוגר שום דבר של כיפת ברזל וכלום. נכון. ברוך השם, בשורות טובות. קובי, אם יש איזה עדכונים, תציג את חגי בטלפון, אנחנו נעלה אותך. וחגי, שאמרת לי שהיה עירותים, תזכירי לדבר איתך אחרי התוכנית, אני רואה את הדברים בחומרה רבה מאוד, תודה רבה. רבותיי, עכשיו הפאנל שלנו, מתן פלא. אהלן, מה נשמע, ערב טוב. מה קורה? בסדר, ברוך השם. מה? תעשה ככה עוד פה, כזה ערב טוב, אם עדיין. לא, היום זה היה קצת, אתה מבין, בגלל ששבתי שהיו עירותים, אתה מבין, כל הפייק ניוז הזה שזה, אז הייתי יותר מאופק. אבל לא משנה, בסדר, מחר בעזרת השם. אז הוא לא פתח את מה קורה, מתן? בסדר, דברים מדהימים קורים במזרח התיכון ובעולם כולו. סוף הגיע הצונמי המדיני. וואו, כן. טוב, דבר על זה, בסדר. גבירותיי ורבותיי, עידית סילמן. באנו בירוק במיוחד עם הדקלים של דובאי, אני חושב שם שהם מתחרים. התלהבת מדובאי. תשמע, נראה מיוחד. שווה בדיקה. חוץ מהחום, כן, שווה בדיקה. כן, זה מלאים. אפשר לעשות הפטריוטים מדובאי, זה יכול ללכת מעולה. יפה. אוקיי, ימים טובים לישראל. מי אמר לי ימים טובים לישראל? ראיינתי... לא, זה כתובה, זה משהו אחר, אבל... חמי פרס, ראיינתי השבוע את חמי פרס, הבן של פרס אמר לי בשידור, אלו ימים טובים מאוד לישראל. אתם קולטים מה קורה פה? מדהים. ראיתי ששימון ריקלין מציע פרס נובל לשלום לביבי נתניהו, נדבר גם על זה. יאיר לוי, רבותיי! אהלן. מה קורה? בסדר, ברוך השם. מה, באת ברגל? כן, כרגיל, גר קרוב. 5 דקות הליכה, וכיף להיות פה. מבסוט? כן. יפה. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה נמצא איתנו, אני רואה אותו פעם ראשונה, הוא היה פעם אחת שאני לא הייתי, יותם יעקובה. נכון מאוד. יותם, תשמע, בדרך כלל מי שמגיע לפה, אומנם טעית פה, אבל אני בטוח שלא יעשו לך את זה, כי אני, כל מי שאני רואה פה פעם ראשונה, אני מבקש ממנו שיספר לנו את קורות חייו עד הרגע שהוא יתיישב פה. כן, אז נתקעתי קצת בחנייה, היה לי קצת קשה להיכנס לאולפן, אבל בגדול, גם שלום עכשיו, גם מפלגת העבודה, זכרה לברכה, גם הרבה פעילויות שקשורות לשלום, שוויון, צדק חברתי. וזהו, והיום קמפיינר, פעיל חברתי, וגם יועץ תקשורת. אתה נראה צעיר מאוד. מה לעשות? תימני. תנסה להיות תימני, אם תצליח, תאמין לי, תזכה. צעיר מאוד, זה אומר בן כמה? חיי נצח ומרץ אינסופי. אפשר לשאול בן כמה אתה? 31. וואו. עכשיו אתה צריך להגיד בן כמה אתה, ינון. עכשיו אתה צריך להגיד. האמת שבאים פה שמאלנים חתיכים, זה צריך להגיד. עכשיו, זה תמיד היינו טובים. מאיפה... עומז לנו. כן, פעם גם חשבנו שאתם אינטליגנטים. תגיד לי משהו. מאיפה אתה בארץ? אני גדלתי במושב ניר בנים, היום חיים אשתי והילד בתל אביב. וואלה. כן. ארטישוקים אוהב? ארטישוקים, כן. מאבא שלי מגדל ארטישוקים בניר בנים, זיתים וענבים, מוזמנים לפה. ואיך הוא שורד את הקורונה? רגע, זה שם שכר לנו בקורונה? היה קשה, היה קשה מאוד. תקשיב, יש לי פינה ברדיו שאנחנו עוזרים לחקלאים, דבר איתי על זה, נעזור לאבא שלך. תותח ברשת. טוב, חבר'ה, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל. לאחר ההסכם עם איחוד האמירויות, מספר מדינות ערביות סומנו כבאות שינרמלו את יחסיהן עם ישראל. דובר משרד החוץ הסודני לא הכחיש כי הסכם השלום הבא יהיה עם סודן. אנו מצפים להסכם שלום על בסיס אינטרסים משותפים, אמר בריאיון לסקיינוס בערבית. נתניהו ברך, ישראל, סודן והאזור כולו ירוויחו מהסכם השלום. נעשה ככל שידרש כדי להפוך חזון זה למציאות. סוף סוף הוא הגיע, הצונמי המדיני, סוף סוף זה מגיע. תקשיבו, נתניהו משנה את המזרח התיכון, הוא משנה את פני המזרח התיכון, זה הולך להיות אחרת ממה שאנחנו הרגלנו. סוף סוף זה מגיע, הוא ירשם בדפי ההיסטוריה. ככה לי נראה, יכול להיות שאתם רואים את זה אחרת, יכול להיות שאני לא מבין פה משהו. ומה שטוב, שטראמפ עכשיו לחוץ, שכל ההסכמים וכל הדבר הזה יקרו עד נובמבר. כן, ואז לא יהיה לו את המומנטום. אבל אני מצטער, אני רוצה לראות פתרון לבעיית המסתננים. אני שומע סודן, אני חושב על המסתננים. אני רוצה להגיד דבר כזה, בריתות, הסכמי שלום, שינוי המזרח התיכון, זה דבר מדהים, אבל צריך להיזהר ממצב של ארמונות באוויר. בסוף האתגרים בתוך מדינת ישראל הם גם קריטיים, קיומיים,
בין אם זה הנגב, בין אם זה הגליל, בין אם זה המסתננים. אז חשוב, אם עושים הסכם שלום עם סודן, לפתור את בעיית המסתננים. לא פתרת את בעיית המסתננים? לא, זה לא שווה. טוב, בסדר, תשמע, בעיית המסתננים היא בעיה קשה שצריך לפתור אותה. וכמובן שאני בטוח שראש הממשלה מתעסק בדבר הזה. עדיין מדובר פה על שלום עם סודן, אתה יודע, זה... אני אגיד לך משהו, אני שמח שאתה אומר את זה. ואני אגיד לך דבר כזה, בסופו של יום, אם האחים המוסלמים, ראאד סלאח ואלה, יעשו יד אחת עם הסודנים וילחמו בישראל, לא מצרים ולא הסודנים ולא ירדנים ולא כל אלה שנעשה איתם שלום, יבואו לעזרת העם היהודי. ולכן, אם לא נפתור את הבעיות בתוך מדינת ישראל, כל ההרמונות בחול האלה, כל ההרמונות באוויר האלה, זה לא יבוא לעזרתנו בשעת קרב. אמונות באמת. אז אני שמח, אבל עם הרגליים על הקרקע. תשמע, יכול להיות שהייתי מפוזר דעת, לא הבנתי בדיוק את הנקודה שלך, אבל זה רק אני. אז אני אגיד את זה שוב. לא, בוא נסביר אותך. אני אסביר, לא, רגע, רק... מתן, תגיד, רוצה להחזיר סודן עם הסודן. הסכמי שלום מאוד מאוד חשוב, אבל האתגרים הקיומיים נמצאים בתוך מדינת ישראל, יש פה גיס חמישי, יש פה מסתננים שרוצים לבוא לישראל. כלומר, הבעיה של המסתננים בדרום תל אביב בדעתך יותר גדולה מהשלום עם סודן. רגע, ינון, ינון, תגידו סימנים חמוצים, יש הסכם שלום, מתן פה אומר, לא, לא בסדר, יש בעיות אחרות, תגידו איזה יופי, כל הכבוד. תפרגן. איך אתה יוצא חמוצים? תגידי, השמאלנים פחות חמוצים, מה תגידי, אתה לא מתבייש? יש סודן, יש שלום עם בחריין, עם איחוד האמירויות, כן? למה, איך אתה יוצא חמוצים? ריבונות, אני חושב שהאיחוד האמירויות מאוד חשוב. אבל הדברים הקיומיים פה... תגבר את סילמן להשחיל מילה. אז בוא נגיד, כולם מדברים כאן על הסכמי שלום. בוא נגדיר את המילה נכון, נורמליזציה של היחסים. יש כאן נרמול של היחסים, לא הסכמי שלום, כי אף פעם לא הייתה לנו מלחמה איתם, אז בוא נגדיר את הדברים בצורה מדויקת לכתחילה. דבר נוסף, ואנחנו מברכים על זה. אגב, זה גם לא הסכם, צריך רגע, צריך לדייק. מברכים על זה בדיוק. עוד לא, הם לא משמאלנים פה, הם חמוצים, אני בשוק. לא, רגע, זה לא עניין של חמוצים, אנחנו מגדירים את העובדות בשטח הלכה למעשה. אז יש כאן נרמול של היחסים שאנחנו מברכים עליו עוד בתהליך. רגע, נסביר את מתן שבאמת מדייק ואומר, חברים, ריבונות, עדיין לא הכלנו פה. הטרור של הבלונים כבר משתולל שם משך שבוע פלוס. אז בואו נדאג לדברים הפנימיים שלנו בתוך המדינה. תנועה אסלאמית בנגב. תודה, הבנתי. אוקיי, יאיר, יאיר, בוא, תן לנו קצת פרספקטיבה. תראה, איך אפשר שלא לברך על שלום? אז גם אני מברך כמו כולם. מה שכן, אני חושב שהבכי והני של השמאל דווקא, כלפי הנרמול היחסים, איך שהיא קוראת לזה, אני לא יודע אם לקרוא לזה צבוע, אבל... כי אותם זה תפעלו. רגע, שנייה. ברק רביד לשעתיים קצת פרגן לביבי, ו... השמאל התלונן על זה ואמר, עכשיו הוא בוחה, חשיפת ידיעות, מה המחיר, מה זה... שים נקודה. מה הנקודה? הנקודה היא שזה מראה שהשנאה לנתניהו זה פרסונלי, ולא בגלל שלום או מושחת. אני חושב, אני אומר, אני נציג השמאל הציוני, או לפחות רואה את עצמי כחבר במחנה הזה, אני מוחא כפיים למחנה, שהתגייס בצורה עניינית. כן, אנשים מהשמאל הציוני ברחו על הסכם שלום, לא אמרו, אם זה ביבי, אז זה דבר רע. בפירוש לא. אתה רואה את מקורי בפיד? אני רואה בפיד מצוין, תאמין לי. אתה לא רואה זה מרמרת? בסדר, זה שיש, רגע, זה שיש הרבה דברים בעייתיים, אולי בחוזה או בהסכם, באמת, בסופו של יום, אנשים פרגנו לנתניהו מכל המחנות, כי זה דבר חשוב. אתה עושה הקלות גדולות. לא, ממש לא עושה הקלות. אתה עושה החמרות. אתה עושה החמרות. הכותרת בידיעות הבוקר. הידיעות, עזוב את ידיעות, אבל תשמע, השמאל מבולבל. השמאל לא יודע מה לעשות עם הדבר הזה. מצד אחד מתאבים את נתניהו, אז מתחילים כל מיני המצאות. והוא בגד במתנחלים, הוא עשה את זה. הוא שובר את זה, לא שלום. זה בראש שלך. השמאל מברך על שלום, נקודה, סוף פסוק. טוב, בואו נמשיך. נמשיך. לשמאל ולרבים בתקשורת קשה לראות ראש ממשלה ישראלי מן הימין שמביא שלום אמת. שלום תמורת שלום, ולא שלום תמורת שטחים או כל דבר אחר. אז ממציאים פייק ניוז. אבל מה לעשות? יש עובדות. ישראל לא נתנה, בניגוד לטענות בשמאל ובתקשורת, הסכמה כלשהי לעסקת נשק כלשהי בין איחוד האמירויות וארצות הברית. להפך, ארצות הברית גם הבטיחה וחזרה והבטיחה שבכל מצב היא תשמור על היתרון האיכותי של ישראל. אלה עובדות. טוב, אז ידיעות אחרונות מפרסם בגדול, שמאחורי הגב של מערכת הביטחון, נתניהו הסכים לתת לאמירויות F-35. מאחורי הגב, כאילו זה בכלל החלטה של מערכת הביטחון, ובא איזה ראש ממשלה, נתניהו, ומאחורי הגב שלהם, כן, הם אמורים לקבל את ההחלטה. אז היה, לא משנה. נתניהו שמע, אתם מכחיש את זה מכל וכל, הבית הלבן מכחיש את זה מכל וכל, הוא אומר פייק ניוז. נתניהו אומר פייק ניוז הדבר הזה, ובמקרה הייתי אצל אמא שלי היום לעזור לה משהו שתהיה בריאה. אני מסתכל חדשות 12, רבע שעה הם פתחו היום עם הסיפור הזה.
עם חמקן תמורת שלום, בלי בושה. ויאדלי ורוני דניאל וניר דבורי וזה, וכן F-35 ולא F-35. תגידו, השתגענו? מה זה כל הרגילים, כל הרגילים. ואתה אומר לי לא חמוצים? זה ממש... קודם כל, אידיוט עיתון שנוני מוזס לא של השמאל. זה דבר אחד. שנית, לנתניהו, אוקיי, באמת... אגב, חשוב להם להגיד, לא נחתם הסכם שלום עם איחוד האמירויות. מה שיש זה הבנות של להעלות היחסים מתחת לשולחן, מעל השולחן, וכדי שיהיה הסכם שלום יש נייר משפטי, שחותמים עליו, עוברים על הסעיפים. אגב, ראש ממשלה בישראל, כדי להחזיר שטחים ולחלק את הארץ, צריך חוק משאל עם, ואת הכנסת והממשלה, ורוב מיוחד, ולעשות הסכם שלום, שאני בעדו, כן? אני לגמרי בעדו, הוא לא צריך לתת דין וחשבון, לא לשר ביטחון, לא לרמטכ"ל, לא לוועדת חוץ וביטחון, לא למל"ל. הדבר היחיד שראש ממשלה יכול לעשות בישראל זה למסור שטחי מולדת. פעם אחת נתניהו כבר נתן צוללות למצרים, בלי להיוועץ עם אף אחד. על דעת עצמו נתן נשק מתקדם למצרים, על זה עוד לא יודעים, אני עוד לא הבנתי את פשר האירוע הזה. עכשיו, ידיעות אחרונות מפרסמים שקרה דבר דומה עם כלי טייס. עכשיו, יש פה איזה דפוס שאומר שהבן אדם... אבל אין דפוס, הוא אומר שזה פעם דפוס. זה שהוא מכחיש... הבית הלבן מכחיש. נתניהו בקריירה הפוליטית שלו הכחיש הרבה מאוד דברים שהתגלו כאמת לאמיתו. אבל הדפוס הוא השקר. בוא נגיד שבסופו של דבר... שנייה, של מי? רגע, נתניהו לא אישר את המדינה של שלנו לצריף. אנחנו לא על הצוללות מדברים עכשיו. זה אחד לאחד אותו אירוע. אנחנו לא מדברים על הצוללות, אנחנו מדברים על ה-QME, שמגדירים אותו באמת, זה חוק... QMI. על היתרון והעליונות היחסית האיכותנית של מדינת ישראל שצריכה להישמר. גם כאן, אז נכון, ה-F-35 הוא החמקן שנאמר שמאחורי הקלעים כנראה נחתם. אני מסכימה ואני אומרת שתראו, אם הרי זה קרה, בסוף אנחנו נראה את זה, וככל הנראה הנורמליזציה הזאת תרד מהשולחן. זה משהו שאי אפשר להסתיר אותו. אגב, זה גם משנה, אבל איזה מערכות... זה משהו שאי אפשר להסתיר אותו לאורך זמן. יש כאן חוק של יחסים מיוחדים, וצריך לזכור שהעליונות של מדינת ישראל, בהיבט הביטחוני, חייב להישמר. כלי הטייס הזה הוא כלי של הרתעה וביטחון. רגע, אבל יש פה אלמנט גם של איזה מתקנים יש גם בתוך המתקנים. גם למצרים יש הרי נשק אמריקאי. יש טילי הלפייר והפאצ'ים גם בצבא. כולנו שכחנו את הסכמי אוסו שרק היו פה לפני כמה שנים, שהשמאל הלך עם ראש בקיר, סליחה, אבל כשרבין לא הכחיש את זה שיהיו קורבנות שלום, הוא קרא להם קורבנות שלום שיהיו מתים. אנחנו מדברים פה על חמקן, חמקן, לא חמקן, ויהיו מתים, וכאו זה הסכמי. רגע, כשרבין, שהוא היה ראש ממשלה, חתם על הדברים האלה, מה ימין אמר? קראו אותו בהפגנות, אבל לא שברו את הכלים. אבל אני שואל על השמאל. קראו אותו. למה קראו אותו? כי הוא לא מחליט לבד, יש פרופוזיציה, יש ועדת חוץ וביטחון, יש גורם צבאי, זה לא רוסיה. אבל הוא קרא משפטים קורבנות שלום. יש את העניין שראש הממשלה עשה את הדברים לבד, תרשו לי להראות לכם את שר הביטחון של מדינת ישראל, מר בנימין גנץ, בבקשה. ברור שזה מטוס המערכה המתקדם ביותר שקיים בעולם. לא טוב לישראל שהמטוס הזה יסתובב במקומות אחרים, אבל זה לא המקום לדון בעניין הזה. אנחנו צריכים לדבר עם האמירתים, עם האמריקאים, ולוודא שהאינטרסים הביטחוניים שלנו מתקיימים לא בהצהרות כלליות, אלא בדיבורים קונקרטיים. כל עוד אני שר הביטחון, לא יזוז פה דבר ללא תאום ובצורה ביטחונית אחרת. שלום. אוקיי, טוב, תראו, את רוצה להגיד משהו? כן, אני רוצה להגיד שחשוב שזה לא משהו שיהווה בעצם איזשהו תקדים או סכר שנפרץ, מזה הדאגה כולה. כן צריך להגיד שגם גדעון סער אמר היום, שבסופו של דבר, גם בוועדת החוץ והביטחון, גם בקבינט, הוא גם הגדיר איזושהי ועדת משנה למודיעין, ושירותים חשאיים שהם יעלו את הדבר הזה. רגע, שהם יעלו את הדבר הזה, והם יבקשו הבהרות שם. מתן, אני רק רוצה להגיד לכם משהו. תראו, אני מבין את הכל בזה. יבקשו גם שם הבהרות. נתניהו עושה פה שינוי אסטרטגי. הוא יוצר עם המדינות הסוניות שינוי אסטרטגי מול האיום האיראני, מדינות שהן בעלות ברית. אתם ראיתם איפה נמצאות האמירויות? זה מול בנדר עבאס, לא מול הנמל של איראן. גם אם יש להם טכנולוגיות, זה שדה תעופה וזה נמל ימי מול איראן שאנחנו מקבלים, אתם מבינים מה קורה פה? אתה מסתדר מההישגים של נתניהו. זה הישג, כל הכבוד, נמחא כפיים עד מחר. אבל יש מחיר, אפשר לדון על המחיר. אנחנו כולנו נשלם את המחיר. קורבנות שלום של אוסלו. רגע, אפשר בשקיפות? אוסלו, זה לא שיעור בהיסטוריה. חבר'ה, אוסלו היה לפני 20 שנה. חברים, הוא עוד פרקטק למתפרק בידיים. סעודיה העבירה מסר תקיף לאבו מאזן, ובו היא מזהירה את הרשות הפלסטינית מפני תגובות מופרזות לכינון היחסים בין איחוד האמירויות לבין ישראל. אחת הסיבות שהניעו את הסעודים להעביר את מסר האזהרה לפלסטינים היא ההפגנה נגד האמירויות שנערכה במסגד אל-אקצא לפני יומיים. הסעודים לא לבד, גם הירדנים והמצרים גרו באבו מאזן, על ארגון ההפגנות, בהר הבית.
תראה, אני רוצה להגיד לך משהו על הפלסטינים. לא נותנים פה להוציא מילה, בבקשה, דבר. אני אגיד לך משהו על הפלסטינים. הם חמוצים והשמאל חמוץ בגלל אותה סיבה. נתניהו, אם התקדים שהוא עשה, זה שלום תמורת הבנות, או שלום תמורת שלום, הסכמה תמורת הסכמה, ולא תמורת שטחי מולדת. למה אין לנו ריבונות? רק שכחת, על הדרך זה הבר את הסיפוח, של נתניהו. קבר את הסיפוח 50 מטר מתחת לאדמה. שנייה. השמאל הרי, כל התפיסת עולם של לתת אדמה תמורת שלום, זה קרה, זה נתניהו פירק לחלוטין, ולכן הסתירו אותו עכשיו יותר מזה. אבל אין לנו ריבונות עדיין, מתן. איזה שטחים אתה רוצה לתת לנו ריבונות? גם אם תיאורטית אתה מכיל ריבונות, הכילו גם ריבונות ברמת הגולן ב-81, זה לא מנע מממשלות השמאל לבוא ולעשות לעסקים. מה זה יעשה לפלסטינאים לדעתך? עכשיו, הפלסטינאים עכשיו הם יותר בבעיה, כי הם לא בשום ברית, לא בברית של השיעים עם איראן, ולא בברית של הטובים עם הסונים. אבל הם ביטלו את ההשתתפות שלהם באקספו 21. רגע, אבל צריך להגיד להם את האמת. כשיהיה הסכם, יהיו בפרטים מה נותנים, מה מקבלים. אתה לא ראית את ההסכם, אני לא ראיתי את ההסכם, התקשורת לא ראית את ההסכם, אף אחד לא ראית את ההסכם. מה שראינו, שיש עכשיו הסכמה של שני המנהיגים של שתי המדינות, להתקדם קדימה. אתה יודע מה עוד ראית? מה אתה חושב? שאתה לא תקדם כלום? זה מה שאתה חושב? יש עוד מדינות שהן בדרך כבר. א', נתניהו אמר שלום תמורת שלום. זה שמענו. זה אחלה סיסמה. יפה. ואני אגיד לך מה עוד ראינו. בניגוד לכל ההסכמים הקודמים, במצרים, בירדן ועם הפלסטינים, אנחנו ראינו אנשים חוגגים באמירויות. אנחנו ראינו אנשים שאומרים שיבואו לפה ישראלים, ראינו אנשים שכיף להם, שהם אומרים שהם רוצים שלום. וגם אנחנו רוצים שלום איתם, אבל אין לנו סכסוך טריטוריאלי איתם, לא מכיר הרוגים מפיגוע או מהתקפת טרור שיצא מכל מאוד מסוים. רגע, לא סיימתי, עוד שני דברים אחרונים. אנחנו שומעים, רגע, ועוד דבר אחד, אני עוד לא מבין ועוד לא שמעתי, וייתכן מאוד, אל תיפלו מהכיסאות פה, אם ישראל תתחייב, או להקפאת התנחלויות, או לביטול הסיפוח, או לתחיית הסיפוח, או לחלוקת הארץ. אל תיפלו מהכיסאות. כבר דחינו את החלת הריבונות, כי החלת הריבונות כבר הייתה אמורה לקרות מזמן, והיא כבר לא קורית. צריך להגיד שלפלסטינים זה בטח... בגלל מה שאתה אומר, גם זה השינוי הטקטוני של המערכת הפוליטית בישראל. אם נתניהו היום יתפס כמנהיג המרכז, אז מי שיאתגר אותו זה מימין. השמאל אידיאולוגי... נתניהו לא מוותר על גרגיר אחד של אדמה. למרות החקירות, ולמרות מה שעשה שרון, לא מוותר על גרגיר אחד. יאיר, בבקשה. אני חושב שהחמיצות אנחנו רואים דווקא אצל הפלסטינאים, וראינו את זה אתמול בפיגוע שדקרו. השאירו אותם קצת בצד. אז בעצם הפלסטינאים עושים פה שמאל, מראים קצת חמיצות כשהשאירו אותם בצד ולא עברו את זה. רגע, שנייה, אני רוצה להראות לכם, זוכרים את דחי חלפן, זה שחשף את סוכני המוסד בסיפור של בבחוך בדובאי, אז הוא היה מפקד המשטרה, זוכרים? יפה, תשמעו מה הוא אומר היום, בבקשה. ישראל והישראליים הם من هذه الارض وليس من مثلا من كاليفورنيا ولا مثلا من يعني اراضي في الشرق او في الغرب هم من نفس الاراضي التي نحن نعيش عليها טוב, קיצור, הוא מקבל אותנו, הוא אומר, אנחנו פה, אנחנו ביחד על האדמה, אנחנו רוצים, זה מה שרציתי להגיד לך. אתה מבין? זה כיף לשמוע, זה כיף לשמוע את הדברים האלה. רגע, מצוין, אבל השאלה היא בעצם מה המחיר. והיום כולם מוחאים כפיים לנתניהו גם בימין, בוא נראה מה יהיה כשתראו את ההסכם. בעזרת השם, שנראה עוד הרבה הסכמים של שלום, ויבוא סוף סוף שלום עלינו, ובא שלום על הארץ, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, וכו וכו אחרי הפרסומות. תודה רבה ושלום, שלום. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שהצטרפתם אלינו. מה דעתכם להמשיך? בניתוח שכולנו עושים, אנחנו מבינים שאם אנחנו ברמת תחלואה גבוהה קרוב לחגים, יהיה צורך לחשוב על מגבלות. כרגע, מפרט המגבלות, אני לא רוצה לדבר על זה, אני חושב שזה מוגדר מדי. טוב, לא יודע, בתחושה שלי, אני כבר אומר את זה הרבה זמן, לא עשו סגר בזמנו כשלא נכנס ברבש ונכנס גמזו. הוא לא רצה לעשות סגר, בא, אמר, אנחנו נפתור, יש לנו פתרונות קסם וכל הדבר הזה. אז עכשיו בחגים, זה מה שנראה לי. יש נתונים, יש לנו כמה נתונים להראות פה, בואו שאני פשוט מקריא. 95% מהציבור אומרים שעוטים מסכה בכל יציאה מהבית, זה סקר של משרד הבריאות, ו-87% מהציבור אומרים שנמנעים מהתקהלויות. רבותיי, בבקשה, מי רוצה להתחיל? יאיר, תתחיל. אני חושב שעיקר הבעיה של משרד הבריאות בכלל של הממשלה, וזה האמון של הציבור.
ולצערי, הם איבדו את האמון של הציבור. תסתכל איזה מספרים, 95%. דווקא מפחדים. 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 להגן על עצמם, אבל סגר, הציבור לא יוכל לסבול את זה, גם אם זה מחויב המציאות. לא יודע. ראיתי גם איזה סגר שהציבור חצוי. כן סגר, לא סגר, זה לא בשמיים. בוא נשאל את האנשים סביבנו ברחוב, אנשים לא מוכנים לשמוע, לא סגר. ופה יש כישלון מסוים. אני מוכן. אולי כישלון הסברתי, אני לא יודע. פרופסור גמזו מדבר על הנושא של באמת הגבלות משמעותיות יותר, כדי שמקדם ה-R לא יעלה מעל אחד. הוא אומר, אני גם אתן מגבלות של התקהלות, וגם איזשהן מגבלות של התניידות במידה ונצטרך. מה זה במידה ונצטרך הזה? כמובן שסגר הוא אפשרי, אבל צריך לזכור שעם הסגר הזה צריך להביא כמות בדיקות גדולה יותר, וכמות חקירות אפידמיולוגיות שבאמת נעשית היום באותה ועד... ועדת הקורונה? לא רק ועדת הקורונה, בכלל במסיבת עיתונאים שבה הוא דיבר, בדיוק, הוא דיבר על זה שהכמות של החקירות האפידמיולוגיות היא בסדר, האיכות לא מספיק טובה, השרשרת לא נקטעת מספיק טוב, אי אפשר להטיל סגר ולסגור כלכלה כאשר אתה לא פותר את הבעיות האלה. אני רוצה להגיד שאני חושב שיש פה איזו חשיבה על אוטומט. מה זה אומר, אם יש חגים אז זה סגר? כאילו, אגב, תסתכלו על היומן. כי זה יותר נוח, כי אנשים... רגע, אבל תסתכלו רגע על היומן, תסתכלו רגע על היומן. השנה באופן מקרי, כמעט אין ימי חופש. יהיה מעט מאוד, לדעתי, התקהלויות וטיולים, רק בגלל שהדברים יוצאים על סוף שבוע, וטכנית זה יצא קצת פחות מבדרך כלל. החגים יוצאים על ימי שישי, נכון? כן, ולכן אני אומר שיהיה פחות אירועים, פחות התקהלויות, פחות אנשים יצטרכו להיות עם הילדים בבית, יהיה יותר ימים בבית הספר. אני חושב שיש פה חשיבה על אוטומט, אני ממש מתנגד לסגר הזה, ואני חושב שהציבור ממש לא רוצה אותו. אם זה לא היה גם זו, אגב, הייתי כמעט מסכים איתך, אבל בגלל שזה גם זו, והוא לא רצה לעשות סגר, וכל הגישה שלו הייתה... אז הציבור יבין שאין ברכה. נכון, נכון. אם הוא מתחיל להבין, אז זה חודש כן, ודווקא בחגים, אז זה גם נאמר פה, בחגים זה דווקא הגיוני, כי אז אתה מנצל את העובדה שאנשים יותר בבית. מאשר באמצע השבוע רגיל, שכולם בעבודה. אני מרגיש גם שיש איזושהי בעיה שחסרים רעיונות חדשים. זאת אומרת, אנחנו מכירים, אוקיי, אמרו מסכות, אמרו שמירת מרגע, אמרו מרחק והיגיינה. מה הפיצוח הבא? חסרים רעיונות חדשים. ואחד הרעיונות שמדברים עליהם זה שבוע עבודה בריצ'ראץ'. זה אומר שמחלקים את כל המדינה, לא יודע אם שמעתם על זה, לריצ'ראץ', קבוצה א' וב', אנשים עובדים. זה מה שאומרים. כרגע רוב הילדים נמצאים בבית, ועדיין יש לנו 1,660 נדבקים ביום. ברגע שאנחנו נחזור למסגרות, כמות ההדבקה תלך ותעלה, ויש כאן סיכון מאוד משמעות. זה הבעיה. אי אפשר להתעלם שבלונים שנוחתים כאן במאות בשבוע האחרון, זה לא בלונים לכבוד כינון שלום. זה המשך של סחיטה באיומים של חמאס. לוחמות, תדעו שאני לא... מה נגיד? מבאס, זה המצב, מבאס, מה? הבטיחו שלא, שיתפלו בזה, גם גנץ, גם אשכנזי, גם נתניהו, גם בנט, כולם הבטיחו, ובינתיים בלונים, בלונים, בלונים. אגב, מעדכנים אותי פה שהיה כן דובר צהל מודיע, בהמשך לדיווח על הפעלת הדראפ, זה היה באשקלון, זו היה שיגור אחד משטח רצועת עזה לשטח ישראל, וזה כנראה נחת בשטח פתוח. אוקיי, בלונים. אני חושב שתראו, בסוף הבלונים זה תזכורת של הפלסטינים שאומר אנחנו כאן. כן, זה אקט טרוריסטי, כן, זה אקט שהמטרה שלו לפגוע ברכוש ובבני אדם, אבל בסוף, עד שאנחנו נפתור את הבעיה הפלסטינית, הדבר הזה לא ייעלם. גם לא יהיה שלום במדינות ערב. עד שלא יהיה שלום, עד שלא יהיה שלום. איך אתה חושב שבדיוק אפשר לפתור את בעיית הבלונים, או את בעיית הטרור מעזה? אז לא יהיה בלונים. אני רוצה להראות לך, אתה אמרת שאתה בשלום עכשיו, נכון? אני הייתי בשלום עכשיו, כן. היית בשלום עכשיו. אני רוצה להראות לך מה שלום עכשיו ציצו היום. תראו לי בבקשה את הציוד של שלום עכשיו. תודה על השלום, סכנן הביטחון. בבקשה, כן, סכנן על השלום. אגב, היה פעם רייב כזה. לא, באמת, שלום עכשיו. איך הגענו למצב הזה שיש בלונים מרצועת עזה לישראל, אם לא בגלל האידיאולוגיה והאג'נדה והמדיניות שאתם הובלתם במשך עשרות שנים, שהובילה את רבין להכניס את המחבלים לעזה ולתת להם נשק, ואת אריק שרון לאמץ את האג'נדה הזאת, כנראה בשביל להיחלץ מהחקירות, כי אז הוא ידע שהוא יתרג, ואנשים אמרו שהם רוצים להטריד אותו. והמצב הוא שהיום יש שם צבא של טרור ברצועת עזה. תראה, אני אגיד לך משהו. קודם כל, לגבי שלום עכשיו, אפשר לקרוא להם הסניף של שגרירות בריטניה בישראל. אין לקחת אותם ברצינות בשום מצב. אבל לגבי הבלונים, אני אגיד לך משהו שעבר לי בראש היום, מחשבה מאוד, מאוד נוראה. בסוף, זה ילד. יהיה חס ושלום ילד, שהוא יתפוצץ, הוא ייגע בתמימותו בבלון, הוא יתפוצץ, הוא יהרג, אנחנו מקריבים ילד, ואז אנחנו נעניש אותם על הבלונים האלה. וזה מה שחבל. עכשיו, דווקא בבלונים צריך ללכת בצורה סימטרית. הם שופים לנו את השדות, אפשר לשרוף להם את השדות. דווקא בזה כן הייתי הולך בסימטרי, כל השאר הייתי מפרק אותם. אבל מה שנורא לי זה שמקריבים פה ילד, וזה בעיה חמורה.
זה כואב הלב. התגובה צריכה להיות חריפה, זה ברור. אנחנו מחכים וממתינים והרבה זמן, מעל 130 שריפות, 8-9 פעמים כבר יער בארי נשרף, שיש שם באמת אוצרות טבע משמעותיים. אבל את מבינה שהמשמעות להדליק את זה זה מלחמה. לא, זה לא מלחמה. זה קל להגיד, זה לא מלחמה. זה לא מלחמה. זה העניין, אנחנו חיים בלופ, אנחנו רואים את אותה פרסומת. התגובה יושב פה חבר שלכם בשקט, זה מבטיח לתורות. אני עדיין חושב שכל הסיפור בעזה זה, כמו שאמרתי בפעם שעברה, שהכל זה משחק והכל מחור, למה הם שולחים דווקא בלונים שזה סוג של משחק לילדים בלי לזלזל בזה, ולא יורים טילים, למרות הטיל שירו הערב. הם יודעים על מה יוותרו יותר, מה יכילו פחות, מה זה, וגם התגובה של צה"ל היא מכורה קצת מראש. הקש בגד, ההודעה מראש. כן, מביאים להם לשרוף את השדות בגד בלון. בסדר, אבל המשחק מחור. יש פה איזה משלחת מצרית גם. שלום, אהלן המשלחת המצרית, ברוכים הבאים. בואו, תסדרו את העניינים. תודה, בואו נמשיך. מה הקטע של המחאות שמאל עם עברי מין ענקיים, כאילו? בתור נציג המחנה, אתה יכול להסביר לנו מה... אתה יכול להסביר לי למה לא אומרים לי שיש אייטם כזה, פחות הייתי מברר, למה בהתקלות? איפה חגי? יש עורך לתוכנית, למה לא להודיע? הייתי מברר על מה האייטם, לומד, אולי הייתי בא עם איזה טוקינג פוינט, עם איזה טייק, אין לי כלום. פעם ראשונה שאני רואה את זה. מה הקטע? מה העניין? לא יודע, לא יודע. אז אני אגיד לך, בסוף הם עובדים בשירות נתניהו. מי האנשים? עד עכשיו חלקנו עליו ולא חלקנו אותו. זה, הנה, עד עכשיו, יכולנו לחלוט על נתניהו. לפחות לא היה משום על זה שם של אף אחד. ברגע שהפריים מיניסטר, ברגע שהמיצגים האלה מופיעים בצורה כזאת, לך אין ברירה אלא להתלכד מאחורי נתניהו. ולכן אני אגיד לך, הם עובדים בשירות נתניהו, הם רוצים או לא רוצים? אתה יכול להפסיק להגיד שזה הם? מה זאת אומרת? זה קריים מיניסטר חתומים על המיצג הזה? לא יודע אם זה קריים מיניסטר. אז למה אתה לא אומר שזה קריים מיניסטר? אני יכול להגיד זה אם תרצו חתומים. אז הנה אמרתי, זה אומר שזה האמת. אותם, בואו לבלפור, תראה מה היה בבלפור. הדגלים השחורים, אתה רוצה את זה בכללי הזה? הדגלים השחורים. שנייה, תברר עם ריקלין מי עשה, תודה, כן, בבקשה. האמת שאני בכלל לא בעד צורת התבטאות הזו, שאני חושבת שהיא לא מתאימה. אתם יודעים, רואים את זה משפחות, רואים את זה ילדים. אבל זו אומנות. זה אלגוריה. אומנות באמת גרועה. אני חושבת שזה לא מתאים, אני חושבת שבכלל השיח הזה, ראינו את זה גם אתמול בהפגנה, אגב, שהייתה נגד היהודים באים. שם לא יהיו כאלה משנים. אני רק אומרת, חברים, צריך לנער פה את השיח, וצריך לנער פה את הדיבור, שיהיה פה דיבור אחר, שהוא נקי יותר, מסודר יותר. וגם זה בא לידי ביטוי בתוך ההפגנות האלה. אני חושב שהשמאל איבד את הגבול, את הקו האדום, בין מתירנות ופתיחות להתבהמות. זה כבר התנהגות בהמית. גם השעה בבלפור, כל המצגי האיברים האלה, והאיום באונס השר נתניהו, וההתפשטות בציבור, זה כבר לא איימו. שמענו את זה. והאיברים וההתפשטות בציבור, זה לא מתירנות, זה כבר מגעיל. זה כבר מגעיל. זה לא צריך להיות שמרן בשביל להתנגד לאיום באונס. הם צוחקים אלינו שאנחנו שמרנים. אוקיי, אני שמרן ואני לא מאיים על אישה. רגע, בוא נעמיד דברים בדיוקם. זה שבן אדם אחד כתב בטוויטר ציוץ מחריד שהוא מאיים או חולם לאנוס את שר נתניהו. זה דבר נורא, אבל זה לא מעיד על מחנה פוליטי, זה לא מעיד על אף אחד. והאיברים עם הבן אדם הזה. האיברים עם הכיתובים האלה שאלפים ראו את זה. זה לא בדיוק, אבל זה חוזר על עצמו יותר מדי. זה התערטלות, זה לא קשור לאינוסים. הבן אדם, אישה חושפת את החזה של עצמה, בעיניי זה... זה אתה דמי נורא. בתימנים מסורת ככה זה, מזרחים, מזרחים הם מסורתים. תחשוף את הלסת שלך, אני לא בא מבית מסורתי. באמת? כן, איך זה יכול? אבל ההורים שלך באו מבית מסורתי. אמא שלי, כן, נכון? לא משנה, בסוף כולנו היינו. בסוף כולם היו שם, אני חושב אותנו. אבל היא בחרה לצאת מאור חיים שמרני, לא אור חיים מתירני. אז אתה לא בא מבית מסורתי? לא, תשובה היא לא. ולא מפריע לך התערטלות על מנורה? אני לא, אני בכלל לא חושב שהמיצג הזה פגע באדם. אגב, אני חייב להגיד לכם, כל הסיפור הזה של פגיעה ברגשות, פגיעה ברגשות, ה-X, פגיעה ברגשות, זוהי המנורה. מוחמד באסלאם, בהם היית מוכן לפגוע ככה? אני חושב שלא. להר בית היית מולך עם ורמין... זה לא אותו דבר, ביהודים מותר לפגוע. אני הייתי בבלפור ונפגעתי. אתה יכול להתווכח איתי? הייתי בבלפור ונפגעתי. מותר לגרד סרוגים הבית. זה לדעתי תוצר של תרבות הפוליטיקלי קורקט שדווקא משוייכת לשמאל, אבל לדעתי הסיפור הזה של פגיעה ברגשות ה-X
קצת אובריישן. שזה מדובר ביהודים או בדתיים. בועה שנופחה לכל הכיוונים. יהודים, ערבים, מוסלמים, נוצרים. מוסלמים לא. יהודים, בוא. אסכימואים. לא, מוסלמים לא. מוסלמים לא היו פוגעים ולא עושים שום דבר, כי היו שוחטים פה יהודים. לא יודע, לא יודע. זה אתה אמר. לא, באמת. אני אמרתי, ראית מה קרה בצרפת. ינון, אני ציפיתי ממך שתתמוך בי שאני אומר שתרבות ה-PC בועה שהתנפחה. קודם כל ברור. יפה. אבל פגיעה ברגשות X לא משנה תציב. תציב, אבל תסביר לי למה לא עושים את זה על מוסלמים. אני חושב שעל כולם זה נופח, אני חושב שכולם הגזימו עם הפגיעה. לא, כי צריך לחבר, כי גם לא עושים בדיחות על שואה. אבל יש בדיחות על שואה, ולא עושים על ניצולי שואה. עם כל הכבוד שמותר לצחוק על הכל, ותאמין לי, אני בן אדם ציני, ואני צוחק על הכל, אבל אתה יודע, אם זה פוגע ברגשות של אנשים, אז להתערדל על מנורה זה קו אדום. בתשעת העמים לפצות את המנורה. אתה יודע, הצעד הראשון שאנחנו מציגים היום הוא אזרוח מלא של מח"ש. לא יעסקו עוד שוטרים באגף החקירות. מתכונת ההעסקה שנהוגה כיום תסתיים בתוך 3 חודשים. טוב, אמיר אוחנה אומר שזה שטויות. הוא רצה לעשות ועדת חקירה על העניין הזה, ועכשיו ניסן קורן, שהוא מגן המערכת, עשה איזה הפייקלה, כן? שעושים פה איזה רפורמה... וואטאבר, נו, בסדר, הגרויסה מציע. ניסן קורן, בכלל נראה שהוא נסחט על ידי המערכת, אני לא יודע בדיוק מה הסיפור, אני מאמין שזה עוד יתגלה. אבל בכלל, לבוא להתגאות בזה ששוטרים לא יחקרו את עצמם, הוא מתגאה בזה? זה כמו שקים ג'ון ג'ון יתחיל להתגאות בזה שמי שידבר נגד הממלכה, אני לא יוציא אותו להורג. למה, יש בזה היגאות? זאת גאווה. אם לא יחקרו. ובזה אתה מתגאה? זה דבר מינימלי שצריך להיות. תקשיב, זה רפורמה מחויבת המציאות, ותתבייש שעד עכשיו זה היה אחרת. ובכלל, בכלל כל משרד המשפט פתים מתנהלת כמו איזה מלחק של נסיגות של הקיסרות, משהו מאוד לאומני ואכזרי וסגור, ועכשיו הם צריכים להתגאות שבמח"ש, שזה גם סניף של משרד המשפטים, שוטרים לא חוקרים את עצמם. הכל שם מושחת, הכל שם מכור, הכל שם מאוד דיקטטורי, אובייקטיבי, שהשמאל שאמור להילחם בשחיתות של ממלכה, מגדל ומגדל אותה. בוודאי, אבל אתם... זה הטייטל שלכם. תמיד צריך לשאול גם מי אומר את הדבר, ומה הכוונה, מה הכוונה? כשניסן קורן אומר את זה, אני מודאג. כשהוא אומר אזרחים, אני שואל את עצמי למה הוא מתכוון. כי אם זה שופטים בדימוס, אז עדיין חתולים ששומרים על השמנת, ושומרים ששומרים על עצמם, לא טוב. אם זה נבחרי ציבור, אני יותר בעד. אם זה נציגות שיש נבחרי ציבור, אני בעד. אבל אזרחים, מה הכוונה? אני מצליחה להבין את מה שאמיר אוחנה אמר. שהוא לא מאמין בזה. כי בתכלס, מתוך ה-63 חוקרים שיש שם, רק 3 חוקרים קשורים למשטרה. אז יש כאן הרבה מערכת של יח"צ סביב המהלך הזה. כן, זה נכון שצריך לדבר על הנושאים של האוכלוסיות והמיעוטים, כמו הקהילה האתיופית שבאמת נעשה להם עוול. אז בדברים האלה, בדברים האלה חייב להיות שינוי. אבל יש כאן חצי כיוון טוב, חצי שהוא יח"צ לגמרי. נכון. כן, אני אגיד לכם משהו, אני מתבאס... אין פה חידוש גדול. אני מתבאס מאוד עלינו שזה הפך להיות נושא שמין ושמאל. אלימות משטרתית זה נושא שכולם, גם חרדים, מתנחלים, מפגינים, שמאל, ימין, כולם נגדו. יש שנאה. במקום לבנות ברית שאומרת, אנחנו נגד אלימות משטרתית, אנחנו עושים כל מאמץ כולל להזריח את מח"ש. נגד שחיתות משטרתית. עכשיו כאילו מתקוטטים, כאילו במשרד המשפטים, גזענות, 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 גזענות. וספג מהתקשורת קיתונות של לעג ובוז וביקורת בצורה מטורפת. כן, בא שר משפטים עם אג'נדה מטורפת, עזוב, כאילו אג'נדה אחרת, הפוכה בדיוק, ואתה רואה, הכל עובר חלק, למרות שבעיניי הוא עושה דברים, אתה יודע, שהם על גבול המצחיקים ומקוחקים. רגע, אז מה אתה אומר? שזה לא ענייני, אבל גוררים אותך להגן על המחנה שאתה... לא, זה אומר שיש מיליה ששולט בבתי המשפט, במערכת המשפט, זה בתקשורת. זה מקבל את זה גם יחד. בית המשפט שלכם. כשהוא שולט במערכת, כשהוא בעמדת מפתח, אז זה עובר חלק. גם כשהוא נכנס לתפקיד, הוא אמר מה שאכפת לך, זה לא נושא, זה לא מה יקרה בשטח, האם מח"ש תתאזרח או לא, אלא לדפוק את ניסן קורן, לדפוק את הרי שלכם, הם שלכם, של השמאל, לא נכון, שקר. חבר מביא חבר והם שלכם. מי צייץ? חיים רמון, העימות בין היועמ"ש לנתניהו דוגמה לסתירה בין תפקיד היועמ"ש כראש התביעה לבין תפקידו כיועץ המשפטי. רק בישראל אותו אדם הוא גם תובע, גם קובע את דרכי המימון של הנאשם וגם קובע לו הסדר ניגוד עניינים. ראו שמנדלבליט יפסול עצמו מכל עיסוק הקשור לנתניהו פרט למשפטו וימנה משפטן חיצוני
הוא גם שכח לציין שהוא גם פרקליט המדינה בנוסף להכל. זה זמני. הוא הכל מהכל. הוא וקום זמני. בינתיים הוא רק שואב לעצמו. אבל השינוי, הוא לא שכח. רגע, רגע, אתה מתי ציין, אז לא ראיתי את זה אולי מהספים. רגע, רגע, אבל אתה טיפה מתי. כי הדיון פה הוא לא למה קורה כרגע, אלא לגבי מה צריך לקרות. מה צריך לקרות? אז כמובן, שואב המשפטי לממשלה, ברור שזה משרד שחייבים לחלק אותו למספר תפקידים. הרי לא יכול להיות שאדם ישמור לעצמו כל כך הרבה תפקידים, והוא עוד שואב. עכשיו, טבעי שכל משרד ירצה לספוח לעצמו את הכוח. אבל פה הכוח הוא מוגזם וכוח הוא משחית. וטבעי שמנדלבליט ירצה להוכיח את הדברים, שבאמת הכל נקי, לא? אני חושב ש... מנדלבליט חי בניגוד עניינים, הוא חי בלימבו בניגוד עניינים. ברור שטובי הכללי צריך להיות טובי הכללי ולא שום דבר מעבר לדבר הזה. זו משרה סופר חשובה, במדינות אחרות בוחרים אותם בבחירות פתוחות. יש קמפיינים לטובי הכללי, וכותרת, מתן פלג אומר, כוח משחית. אז אחר כך נשתמש בזה נגדו. אחרי זה נשתמש בזה נגדו, כשהוא... אתם מדבר על הלימוד שעושים, אגב, ככה פלסטינים. שלחתי וואטסאפ לריק לון, שיגיד לי מי עשה את המיצג היום, עוד מיצג הזוי של עוד טרם נראה, עוד אין וי כחול. תכף אחרי הפרסומות אנחנו נראה מי עשה, ועוד כמה ציוצים. הוא ענה לך רק חגי, מה הוא אומר? שהוא לא יודע, הוא לא יודע. חבל שאמרנו את זה לפני הפרסומות, לא יהיה דרמה ומתח. טוב, שתו איזה קפה בינתיים, נו. אוקיי, מיכל בהגן מצייץ, אהלן, תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ראיוש. מיכל בהגן מצייצת 5 ימים מאז שנודע הסכם השלום עם איחוד האמירויות, ומחנה השלום עדיין לא עתר לבגץ נגדו, שמישהו יבדוק מה קורה שם. טוב. יפה, מיכל, בואו נמשיך. את עוד לא גרה, לא בבית שאן ולא בניר דוד. אז אני מבקשת שהם, מי שהדבר הזה נוגע אליהם, ימצאו את הדרך, איך הם יושבים ביחד ומקדמים את הנושא הזה. אבל הם כבר עשו את זה. ואנחנו, התפקיד שלנו זה להביא אותם לשם, ולא למנוע את זה. ומה שאת עושה עכשיו זה למנוע את זה. אל תגידי לי עשו את זה. אנחנו בנקודת הזמן הזאת, בתאריך הזה, צריכים ללכת קדימה ולא אחורה. נכון. אז אל תגידי לי מה עשו. אני רוצה שמעכשיו... את לא תחליטי עכשיו מה יהפכו ומה זה. אני רוצה שהם ישבו ויחליטו. מבחינתי גם אני אמרתי, אני מציעה שיפתחו את השערים מרגע זה. אבל אני לא מחליטה פה, אבל אני רוצה שהם ישבו, וישבו ויבואו ברוח טובה ובנכונות להגיע לפשרה. ראיתם? מגישי חדשות הם גם בני אדם. אם כואב להם אז הם צועקים, ואם יורד עליהם גשם נרטבים. מיקי חיימוביץ', כמו שלא ראינו אותה, מה אתה אומר? אני חושב שכל הסיפור של ניר דוד ונחל אסי זה סיפור של מזרחים נגד אשכנזים ולא משהו אחר. וזה בדיוק פרצופו של השמאל הישראלי היפה והתחול עיניים, הקיבוצניקי. בדיוק מפאי האהבות שלהם, שונא נשים, שונא ערבים, שונא מזרחים, שונא מיעוטים. סליחה, דבר לעניין, מה אתה קשור? אני יודע כקם והולך, תגיד, אתה נורמלי? אני לא יפה ולא תחול עיניים ואני שמאל ואני לא לקחתי אף אחד שום אדמה לעשות. אני כמזרחי מרגיש נרדף, ובעיניי... גם אני כמזרחי לא נרגיש נרדף. אז אני ליבי עליך, אבל בעיניי השמאל שונא אותי, הוא שונא את הערבים. אתה מקלקל... ניר דוד, ניר דוד, זה העניין. האם זה אייטם על נחל אסי? יעקב, אתה מקלקל לנו את התיאוריות. לא, בוא נדבר... זה שאתה תימני שמאלני. בוא נדבר לעניין. קדימה, קדימה, בוא נדבר לעניין. אני אגיד לך מה אני חושב. בבריכות שלכם אתם מקבלים ערבים? כן. ברור לכולם, גם למזכירות וחברי קיבוץ ניר דוד, שהנחל שייך לכולם. אף אחד בניר דוד לא אומר, זה נחל פרטי שלנו. זה קודם כל, הנחת מוצא. דבר שני, אני לא שמעתי, אבל בסדר. הבוקר היה מזכיר הקיבוץ באולי רשת בית, אני מקווה שאני לא טועה, אוקיי? שנית, הם מנסים להשיג הסכם פשרה, והם כבר מ-2015 בדיונים מול רשויות המדינה, ועכשיו בחודשים האחרונים, עם ג'קי לוי עושים כל מאמץ כדי להגיע לפתרון. אני מרגיש, אוקיי, שאין ספק שיש קייס מוצק וחזק למתנגדים לסגירה של הנחל, ואומרים לפתוח. ברור. אבל על הדרך נעשה פה עוול, שפכו פה דם ציבורי, כן? רצח אופי מוגזם. באמת, כמה צעדים מעבר, נכון, לא בסדר מה שהיה, נכון, צריך לתקן את העבר, אבל יש פה אנשים, באמת, באמת ישירי דרך שמנסים לעשות את הדבר הנכון, ולא נותנים להם להגיע לסכם פשרה. אני אסביר לך משהו, קודם כל, זה באמת נכון שהקרקע שהסכסוך הזה יושב עליה, היא משקעים של מזרחים ואשכנזים. רק זה. זאת האמת, יש את המתחות הזאת. עכשיו אני אגיד לך משהו, יש פעיל בהם תרצו, יותר מזה, יותר מקיבוצניקים ובית שם, יותר מזה, יש בחור מדהים, נתי וקנין, מקווה שהוא רואה, מסיירת גולני. כזה בן אדם, יפה הבלורית והתואר. והוא ניסה להיכנס לקיבוץ הזה, ואני אומר לו, יאללה, סיירת גולני, יכל להרג 1,000 פעם בשביל כל אחד מאנשי הקיבוץ הזה, כשהוא היה בסיירת בגולני. איך לא נותנים לו בעיה הזה להיכנס לנחל, יאללה.
ואתה יודע מה? בגלל זה הקייס שלהם צודק, והם ינצחו. ולא משנה מה, בני הקיבוץ, שנייה, רק לסיים, בני הקיבוץ צריכים להראות סובלנות, למרות שהבתים שלהם קרובים לנחל, שיתנו לחבר'ה מבית שמש להיכנס. לא, הרי נותנים לחבר'ה להיכנס אם זה בתשלום ואם ניר דוד מרוויחים על זה בסופו של דבר. הרי זה המשקעים וזה הבעלגן. שניר דוד כן עושים שם אירועים המוניים, זה לא שהם לא עושים שם אירועים המוניים, אבל כשזה באמת הם ובתשלום. אבל כן אני חייבת להגיד ולהפנות כאן את הצופים לאחד הפוסטים הטובים על הנושא של ניר דוד, שכתבה תמר מאיר, שהשוותה את המאבק על האסי לנושא של נשים בבתי כנסת. איך מזיזים את הגבינה ואיך שומטים את הלוחות הטקטוניים מתחת לרגליים של אנשים, שזה לא הכי רע. מה, נזר ביטים לא בני אלים. אני רוצה עוד זה עוד רגע. איך הגעת? השמאלנים ישר הגעו את זה ליחס להגבים. הפמיניסטיות ישר זה נשים בבית כנסת. נתתי דוגמה של פוסט מעולה שקראתי. בואו נתעסק קודם בלפתור את הבעיה של בית שאן וניר דוד, בסדר? אז אני חייבת להגיד שהבעיה הזאת ב-2015 כבר הייתה צריכה להגיע על פתרונה. לא הגיע על פתרונה, אגב. גם ניר דוד לא עשו מאמצים כבירים. יפה שקראתי, קדימה. אני אולי רוצה להתנצל על ההכללה שעשיתי לגבי כל השמאל, ודאי שזה לא ככה. דיברתי קצת בקיצוניות, אז אני מדבר על מי ש... אני גדלתי במושב, בסדר, במרחב הכפרי. אני מכיר קיבוצים, אני מכיר מושבים. לצערי הרב, 97% מאזרחי ישראל לא גרו בקיבוץ, לא יודעים מה זה קיבוץ. לצערי הרב, יש פה דיסאינפורמציה. אבל זה לא פעם ראשונה. ההבנה של קיבוץ היא גם יחידה עסקית, היא אגודה שיתופית, היא גם יש בה רכוש משותף, אוקיי? וגם כל 4 דקות מקרה אלימות או התעללות בקטנטנים האלה. נורא. וזה דבר שאנחנו לא יכולים לאפשר אותו. אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעשות פה שינוי. ובפגישה שלי עם שר המשפטים ועם משרדו, המשרד בכלל מתנגד לכל שינוי, לא רוצה לגעת בסעיפים האלה, לא רוצה עונש מאסר בפועל מינימום. לא יודע, אבל התחושה שלי יש הרבה יותר מקרים, עכשיו גם מדובר על... גם בחולון. בחולון. נכון. חולון לדעתי, צריך כן, להגיד. אני בתחושה שלי יש הרבה יותר מקרים של מכה פה, מכה שם, פליק, מושכים את השמיכה, זה, לא יודע אם זה מגיע לרמות של התעללויות בילדים, אבל האלימות הזאת כלפי ילדים לדעתי קיימת יותר ממה שאנחנו חושבים ומדמיינים, זאת התחושה שלי. תראה, צריך לזכור שמה שאופיר כץ מדבר כאן, הוא מדבר על החמרת האנישה שניסן קורן איפשהו עכשיו שם רגליים בתוך הדבר הזה. מעבר להחמרת האנישה שצריכה להיות, צריך להגיד את האמת. חוק המצלמות צריך לבוא כבר לידי ביטוי בראשון לתשיעי, כפי שבאמת קבעו אותו. גם התקנות של חוק הפיקוח צריך כבר להיכנס לתוקף. גם המעבר של הילדים התמימים האלה, של לידה עד 3, למשרד החינוך, ממשרד העבודה והרווחה, צריך להיות כבר מיושם. כל הדברים האלה עדיין לא שם, ולכן אנחנו מצלמות. רואים גם את הדבר הזה. רק מצלמות. זה לא רק מצלמות. שהם ירגישו, זה גם ענישה, זה גם פיקוח. כן, שהורה כל... יוכל להיכנס באפליקציה כן, שלו, בחוק... ולראות לא, שלא לא, נוגעים לא, בילד שלו. זה לא חוק הפיקוח על המצלמות. חוק הפיקוח מדבר... לא, זה מה שזה הדבר. רגע, ההורים יצילו את הילדים. רק ההורים. אני קודם כל, אני מסכים שרק לחץ הורים יעשה פה משהו. בוודאי, ויש לחץ. אני לא יכול לראות את הוידאו, אני לא מסוגל. זה מזעזע. ואני רוצה אבל להציג רגע תזה שונה. מצלמות לא יצילו את החיים של ילדים, וגם החמרת הנישה לא יצילו חיים של ילדים. חייב להיות פיקוח. רגע, רגע. אני חושב שזה לא מה שעושה את השינוי. אני חושב שיש איזשהו משפך שדרכו נכנסים אנשים לגדל ילדים בפעוטונים. וצריך לראות שמי שעובר את המשפך הזה... אבל זה חוק הפיקוח על המעונות. רגע, רגע, בסדר. הכשרות לאנשים ומי... דיברתי על החמרת הנישה ועל המצלמות, ואני אומר, הדבר הזה הוא טקטי, הוא נקודתי, הוא לא יפתור את הבעיה. ואם זה היה במשרד החינוך, אז היה נראה אחרת. אין מקרה מוות בתיכונים, ניתן דוגמה, או אפילו ביסודי. כי זה תחת משרד החינוך. כי יש, רגע, כי צריך תעודת הוראה, וצריך לעבור איזושהי דרך, ויש מנהלים, ויש איזשהו סדר. מדינת ישראל צריכה לעשות סדר בפעוטונים. אוקיי, טוב. חגיגה ופרטייה בדרום, ואין שליטה ואין משטרה ואין סדר. נכון. תגידו לי, מה זה הדבר הזה? זה משטרה שעושים עליה פורפרו. וככה בדיוק התחלנו פה את הדיון, שאלת מה שלומי, ואמרתי שאין לי עסק מטורף פה על הסקר. תסתכל על הדבר הזה, זה מדינת ישראל. אתה מדבר על החלת ריבונות בדרום. זה החלת ריבונות. תשמע, אנחנו מדינה קטנה, מדינה קטנה מאוד, ולא יכול להיות שיש פה כיסים בלי ריבונות. ומה שקורה בנגב, אנחנו מאבדים את הנגב, ליד תנועה אסלאמית, ויש בדואים טובים... איפה השר לביטחון פנים? שפחדים. איפה אמיר אוחנה? איפה אמיר אוחנה? ואיפה ראש הממשלה? תשמע, צריך לדפוק פה לשולחן, ואיפה שר הביטחון? יש פה ממשלה שלמה. כולם רצים מדברים על הסכמי שלום. פה צריך לעשות הסכם שלום. יש פחד להיכנס למקומות האלה, אנחנו רואים... ויש פה ראש ממשלה חליפי, ולא משנה, הממשלה כולה
צריכה לטפל בדברים האלה. אני אומר לכם, זה מלחמה קיומית על המדינה. תשמע, אני לא מזמן יצאתי לסיור עם תנועת רגבים, יצאנו כל הסיעה גם, וראינו באמת את ההתמודדויות הלא פשוטות, ומי נכנס במקומות החלשים האלה? כמובן, כל התנועות האיסלאמיות שאותם אנחנו רוצים למגר מתוך המקומות האלה. יש בדואים שמוכרים. וזה אחד הסכנות הגדולות. אז כמובן שיש עם הבדואים בנגב גם הרבה פרויקטים טובים, וצריך להגיד, יש גם דברים נהדרים שנעשים, אבל עם זאת, חייבים פיקוח. איפה המשטרה? איפה השר לביטחון פנים? אני יש לי קו אחר לעניין הזה, אני חושב שזה בעיה בכלל של השלטון המקומי. אני יודע, אולי זה נראה לכם מוזר, אבל בסוף אנשים האלה גרים איפשהו, הכביש הזה שייך למועצה מקומית או למועצה אזורית, צריך להיות יותר כוח לשלטון המקומי. נכון, הם צריכים לקבל עזרה, אבל בסוף יש ראש רשות שבא לעשות סדר במועצה המקומית או במועצה האזורית שלו, אנחנו לא נראים. איזה ראש רשות? זה לא יכול לקרות בתל אביב, לא בגלל שר הפנים או ביטחון, בגלל רון חולדאי. זה שיאיר לא מתפרץ לדבריכם זה לא סיבה שהוא לא ידבר. אני חושב שגם בסיפור הזה המדינה שמראים חולקת בחלוקה מאוד מבורת. מדינה תל אביב, כן, צריך להגיד את זה שוב, ומדינת הפרברים והדרום וכו'. כמו שטילים על הדרום זה לא נורא כל כך, אז גם ההתנהגות הזאת בדרום זה לא נורא כל כך. בתל אביב, אוי ואבוי אם זה היה קורה. ברור. אוי ואבוי, אבל בדרום זה לא נורא. לא, תלוי איפה. תלוי איפה בתל אביב. זה בדרום תל אביב, ביחס זה קורה. בכלל במרכז, ביחס לדרום, שאין נורא כל כך. הדרום, זה קורה, סליחה, עם המסתננים בדרום תל אביב, אתה לא יכול להגיד שזה לא קורה. דרום תל אביב זה בלגן. דרום תל אביב היא בלגן. מדינת ישראל שהיא מדינה קטנה, יש פה כיסאי אי ריבונות. תקשיב, אנחנו לא אירופה. הדבר הזה הוא לא יכול להיות. זאת המלחמה של מדינת ישראל. איפה היא? אוקיי. טוב, רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ותכף נשוב. תשע עד עשר ועוד מעד עשר, אז בואו נתקדם. פנייה של ראש ממשלת ישראל, אם זה נכון שראש הממשלה ביקש מהנשיא האוקראיני זלנסקי לא לאפשר נסיעה לאומה לחסידי ברסלב, היא תגרום שחסידי ברסלב לא יבחרו יותר לעולם בבנימין נתניהו. אוקיי, טוב. ישראל עושה הכל כדי שלא ייסעו עשרות אלפים לאומן בראש השנה. אוקראינה עושה הכל כדי שעשרות אלפים לא יגיעו לאומן בראש השנה. אז כנראה שיגיעו הרבה פחות השנה. אבל מה יש שם בסוף? אני לא יודע. אני לא יודע. ייסעו, ייסעו לשם. מה אתה אומר, יאיר? אני חושב שייסעו בדרכים עקיפות. כמה ייסעו? וזה עצוב. כמה ייסעו? הרבה פחות. הרבה פחות. אבל ייסעו, אולי 30%. יש אנשים שזה האירוע הכי חשוב שלהם במהלך השנה. כן, בהחלט. אני חושב שייסעו, אבל אני עדיין חושב שאני לא מסוגל לשמוע שום ביקורת של הפרת הנחיות שקשור לקורונה. כל עוד שיש את התופעה אותי בבלפור, סליחה שאני חוזר לזה שוב, כל מוצאי שבת. זה לא משנה. גם בבלז לא ראינו שום מדבקות, וראינו איזה רעש עשיתם על זה. עשיתם. התקשורת בכלל. התקשורת. הנה, ראיתם? הצלחתי. הצלחתי משהו אחד. התקשורת שנשלטת על ידי השמאל. כמו ערוץ 20. כאילו, הכותרת שלכם הייתה כאילו אין גל שני. אני יודע לנוני, אני אסתמס לו מה לעשות. לא, גם בערוץ 12. כל עוד שבבלפור אנחנו רואים את הפשע הזה של מסיבות של הדבקה המונית, כל מוצאי שבת, אני רוצה לשמוע לא על אומן ולא על בז, לא על שום דבר אחר. לא יודע, אני רוצה אכיפה שוויונית או סימטריה או כלום. יותם, היית באומן? לא הייתי באומן, אולי אני, אבל אני רוצה לספר לכם סיפור ממש קצרצר. אני עושה הרצאות על הסכסוך הישראלי-פלסטיני ותומך בפתרון שתי המדינות. ואחד הדברים שאני נותן לאנשים דוגמאות זה, אפשר שיהיה לנו מקומות קדושים שהם לא בישראל, ודרך דיפלומטיה אפשר להגיע אליהם. אז גם אם קבר יוסף לא יהיה בישראל, נסתדר. אז עכשיו באמת, אתם רואים שההצעה שלי עומדת במבחן, ואני אומר לכם שאנחנו נגיע להסכם. אתה יודע אבל מה ההבדל? רוצה לעשות רילוקיישן. בקבר שבאומן לא יורים עליך. כן, בבקשה. כן. רגע, מתן, זה נראה לך מופרך שיהיה מקומות קדושים לא בקדושת ישראל? כל עוד לא יורים עליך שם, נכון? לא יורים עליך שם. בוא נגיד שלאוקראינה יש אזהרת מסע, ככל הנראה, גם אם לא יתירו, אתה יודע מה יעשו הישראלים החכמים, ילכו בקונקשנים, ייסעו למקום אחר, יעשו קונקשנים, יחזרו דרך שם ויביאו לקנטה. אבל אז כשחוזרים לארץ הם יהיו בבידוד, לא שבועיים? לא יקרה שום דבר אם חסיד ברסלב פעם אחת יהיה בראש השנה עם אשתו והילדים. לא יקרה כלום. לא יקרה כלום. אולי אפילו חלילה ייהנה. לא נורא, פעם אחת. רבי נחמן רוצה שכולם יהיו בריאים. ואני זוכר לטובה את רבי נחמן, שאני נסעתי אליו ובכיתי שאני רוצה להתחתן וחזרתי והתחתנתי. אפשר לעבור לאייטם הבא. אמן. If you think things cannot possibly get worse, trust me, they can and they will if we don't make a change in this election. If
we have any hope of ending this chaos, we have got to vote for Joe Biden like our lives depend on it. היא אמרה לפני כמה זמן, אגב, שהיא בדיכאון בגלל המצב, שהיא סובלת מאיזה סוג של דיכאון בגלל טראמפ והמצב באמריקה. הוא בינתיים מצמצם את הפערים, הוא היה כבר על פער של, ביידן היה על פער של 14%, עכשיו הוא על פער של 1%, אם אני מבין נכון. מה שהיא עשתה עכשיו. ואני אומר שטראמפ ינצח, אני חוזר ואומר את זה, רבותיי, טראמפ ינצח והוא יהיה הנשיא עוד 4 שנים, בעזרת השם. מה שבגדול היא עשתה, זה היא אימה על הציבור האמריקאי, זה מה שהיא עשתה. כל ההפגנות האלה, כל הטירוף הזה, זה כדי לבוא, להגיע לפיק ולנקודה. אתה אומר קמפיין הפחדה, אתה לא מכיר את זה. אם אתם תצביעו לדונלד טראמפ, זה יימשך ויותר גרוע. זה בעצם ההפגנות בארצות הברית. אתה לא מכיר קמפיין הפחדה? אגב, האמריקאים באמת אבל מפוחדים מאוד. אלפים עוזבים את ניו יורק, אלפים עוזבים את מנהטן, הומלסים נכנסים לבתים, יורים ברחובות, באמת מפחידים בארצות הברית, ולדעתי דונלד טראמפ ינצח. אני חושב שהדרך שלו עוד ארוכה, תזכר, בוא נזכיר, הוא צריך לנצח בכמה מדינות מתנדנדות. יהיו לו עוד כמה הסכמים על הבית הלבן שם, בעזרת השם. הוא יעשה הכל כדי לנצח. סודן, רגע, רק לזכור, בסוף הניצחון שם, ברוב המקרים, זה במדינות המתנדנדות, שם כרגע הוא לא נראה טוב, פחות מה שאני ראיתי היום בבוקר, ואנחנו נצטרך לחכות ולראות. אגב, אני שמעתי את פרופסור אלן ליכטמן, שמ-84 הוא אף פעם לא טעה, והוא כל הזמן צדק בהערכות שלו, והוא דיבר על זה שביידן הולך לזכות עכשיו, על פי כל המפה של המפתחות שהוא צייר אותה והוא עשה. ימים יגידו. אני חושב שהוא ינצח, הוא קוסם, אני לא יכול להסביר את זה רציונלית, אבל הוא קוסם בדיוק כמו שיש לנו פה את נתניהו, ורק בשביל זה הוא ינצח. תראה, כשהוא עשה את הנאום, רק בגלל שהוא כמו נתניהו. הוא קוסם, לא, לא, הוא קוסם, לנו גם יש אחד קוסם. ביבי, אתה תגיד לך היום. אתה כמוני. למרות שאני לא בעד איך שהוא התייחס להפגנות של ה-BLM, אבל עדיין... לא, אבל מה זה BLM? אני מחשש אמריקאים שאומרים ש-BLM זה חבורה של לבנים עשירים, עם כמה שחורים שהעמידו אותם בפרונט. זה לא מה שאנחנו רואים בתמונות, אבל... לא, בואי, יש הרבה מחלוקת לגבי ה-BLM, ה-Black Life Matter. יש מחלוקת גם... הקורונה עומדת פה. יש מחלוקת גם על קמפיין השתולים בתרבות. נאחל כולנו הצלחה לטראמפ, המלך, ושיעלה ויצליח, והוא היה בגר את היהודים אגב, השבוע ראיתי איזה סינק מאוד מאוד מרגש בקר של היהודים, ידיד אמת, ברכו אותו בעברית, והיה יפה מאוד, בסדר, טוב, הגיע הזמן לתקתק, קדימה. התלבטתי על מה לתקתק היום, ובסוף החלטתי לומר יישר כוח ללוחמי מג"ב שנמצאים בירושלים, בכלל בכל הארץ, אבל באמת בירושלים גזרה מאוד מאוד חמה. אני שמח שהמג"בניק מאתמול מרגיש יותר טוב, חש יותר טוב ממה שאני מבין, וסקו למצוות, חברים, שהשם ישמור עליכם, שומרי ישראל אמיתיים. אני רוצה לדבר דווקא למנדלבליט. בשבוע האחרון שוב פעם, כמו תמיד, זה חוזר על עצמו, שבן אדם צפוי, כמעט בכל דיון שנוגע לנתניהו, הוא צפוי, ההחלטה שלו היא צפויה לגבי הכסף לעורכי דין ולגבי הניגוד עניינים. כל דבר הבן אדם צפוי, הוא כל כך מראה שהוא כל כך שקוף שהוא, שהכל אצלו מחור ויש לו תזה ואג'נדה, ומאוד מאוד חבל, כי החיבוק שהוא מקבל כרגע מהשמאל, בסוף זה ילך נגדו גם. אז אני דווקא היום רוצה לפרגן לעמותת מתערבים שנמצאת כרגע במשבר מאוד מאוד גדול ויוצאת לקמפיין של גיוס המונים. עמותת מתערבים לוקחת את הצופה מהצד שצופה בהטרדות מיניות ולוקחת אותו ועושה שינוי, שינוי אמיתי מלמטה למעלה. 80% מהתלונות על הטרדות מיניות הם כאשר יש צופה מהצד שיכל להתערב ולשנות את העניינים. אז קדימה, כנסו, עמותת מתערבים, תתרמו להם ונשנה ביחד את המציאות. זהו, זה נגמר. הסתדרו הכוכבים למועצת יש"ע, אבל הסיפוח לא קם ולא נהיה. בבלפור, ראש ממשלה שמנסה להימלט מאימת הדין, מסיט את הדיון הציבורי מההפגנות שלו, וגם מנסה לרשום מורשת. בוושינגטון, נשיא שממש מנסה לנצח בבחירות בכל מחיר, וברמאללה, רשות פלסטינית מבודדת ומסוכסכת. ולמרות כל זה, לא קם הדבר ולא נהיה, וכנראה כבר לא יקרה. יהודים וערבים יצטרכו לחיות פה ביחד, השאלה כמה אנשים עוד ימותו בדרך, והאם נמשיך להקיס דם אחד של השני. תם הטקס, הקהל מתבקש לקום על רגליו. רבותיי, אני רוצה להודות למתן פלד, לעידית סילמן, יאיר לוי וליותם יעקובה. תודה לכם חברים, תודה גם לכם שהייתם איתנו שם בבית. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 21:00.